לא נוח לי זה, אבל אתה האמנת שמזה אתה יכול לייצר הרבה מאוד ערך. עכשיו, בשלב הזה בעצם גם קוראים לכם דה פלס. כן. אתם שיניתם את השם שנים אחרי זה שאתם די על הגל, בוא נאמר, זאת אומרת, חברה כבר בטראג'קטורי חיובי. אז דבר ראשון, באנקדוטה, למה שיניתם את השם? ודבר שני, הרבה מאוד מהחבר'ה פה עכשיו מתלבטים על איך לקרוא לחברה שלהם. אתה חושב כן. שאולי יש לזה משמעות? זאת אומרת, אם הייתם קוראים לחברה monday.com מההתחלה, אתה חושב שזה היה משנה את הטראג'קטורי של החברה? אז א', מי שרוצה, יש לנו פודקאסט בשם סטארט-אפ פור סטארט-אפ, ויש לנו גם פרק ספציפי על שאנחנו מדברים שם על השינוי שם, שאני מרגיש שאני יכול לרשום על זה ספר רק על האירוע הזה. רק על הדומיין אני יכול לרשום ספר, ואני יכול לעשות סדרה מכל התהליך, כן. אבל תראה, זה לא היה אפשרי בעצם לקנות את הדומיין הזה בהתחלה, וגם לא היינו בשלים. הסיבה שקנינו את דפלס זה כי הוא עלה 9.99, וכמו כל המתנות שמקבלים בחיים, הייתה סיבה לזה. פשוט קיבלנו פידבקים מאוד מאוד לא טובים על השם, מלקוחות. ממש פרואקטיבית נתנו לנו פידבקים לא טובים. הדה בהתחלה זה היה DA, נשמע כזה כמו דיבור רחוב. ואני ורואי, אני לא הבנו איך זה קרה, כי שאלנו שני אמריקאים לפני אם זה בסדר, אז אמרו לנו שכן.